למה את יודעת ביד שמאל? אני הולך להצביע, את צריכה להבין אותי. יד ימין, ישר. ישר, בגבה. אוי, אני מצדיע כמו שצריך. יפה מאוד, כל הכבוד. שלוש, ארבע, ב. היי כולם, מה זה קשיבו את המצפון על הסרטון שלי, ותראו את מי אני פה. את צריכה לעמוד כל הפתיח? רגע, אתה עשית פתיח לבד ואני אחזור. היי כולם, מה זה קשיבו את המצפון על הסרטון שלי, ותראו את מי אני. שלום. אז לא הייתי בצהל, אני מגיעה מרקע דתי, והתנדבתי לשירות לאומי. אז אף פעם לא היית על מדים? לא, זה פעם ראשונה שאני על מדים, זה דרגו. כמה טונים אתם נותנים לי מ-1 עד 5? כמה מה? טונים. מה זה טונים? טונים זה ישן. מי שפה בעולם הטונים, בבקשה לכתוב לי שאתם יודעים על מה אתם מדברים. אני בומרית? זה מה שקרה? אוי, לא. תכתבו מי לבשלה את זה טוב יותר. חברים, בסרטון של היום אנחנו... מה, יש לך לא יפה? לא, אני לא יפה. לא, אני לא, זה השעות שאני קמה בהן בדרך כלל. אף אחד לא מעיר אותי ב-6 בבוקר לקום להיות חיילת, למרות שאני בת 26. אני הרסה! לא, זה כיף לי. עוד פעם, את זה ביד שמאל. ימין, שמאל. אני הרסר! את בטוח לא הרסר, כי זה השלך כזו ואתם גילים עניקים. איך את הרסר? בסרטון של היום, חברים, אני ומאיה התגייסו תרשמו לערוץ, ועלו 1,500 מנויים חדשים. אשכרה? וואי. 1,500 מנויים. הכבוד. אל תייבשו אותי גם הפעם, אני סומכת על כל אחד ואחד מכם שתעשו לי הקשב. יד ימין. ימין. ותרשמו לערוץ. מה את רוצה לראות להם איך לעשות את זה? כן, אני אראה. אני במיוחד בשביל האירוע עשיתי אנסאבסקרייב למרים, שלא תחשבו שאני לא עוקבת. אבל אני כבר רשומה. עשיתי אנסאבסקרייב. לעשות לך אנסאבסקרייב רק כדי להראות? אנסאבסקרייב, ראית איזה הקרבה? אבל למה שאני צריכה? רגע, בפעמון שלי דלו. בואו תראו איך עושים. זה העמוד של מרים. עמוד יפה, מעוצב. אני לוחצת על האדום. עכשיו הוא נהיה אפור. אבל לא רק זה. אני גם לוחצת על הפעמון. ואני עושה על כל הסרטונים החדשים של מרים, ואתם תראו אותם ישר. ומי שלא עושה את זה, צריך לעשות חיבה שמחה. אופה! אני לא עושה. אני כן עשיתי. למה לך יש רציניים? לי אין. כי אני הייתי בצבא ויש לי דרגות. אני הייתי בצבא ואין לי דרגות. נכון. זה נופל. וואי, קשה. כן, להיות מדוגמת זה קשה, וגם בטירונות צריך לעשות את זה בשבע דקות הכל. מרים, אמרנו שבע דקות, נו. כמה עוד יש לי? 20. מה 20? 19. לא, לא, לא. 18. זה לא עוזר. אבל התחקתין אותה. תקציני לי אותה. אני צריכה לכפתר פה. אז תקפטרי בלתה. אבל זה קשה. נגמר הזמן. אז כנראה שהיו צוחקים עליך. הופה. קשה. קשה. אני עושה צדה כפולה ומרפלת. אז זה עובד ככה. מי, אין פה מרחב תנועה. הכי גבוה שאני יכולה לעשות מיקרופון. הקשב, צ'ק. אך, לא עושים צ'ק. מה זה הצ'ק הזה? מאיפה הגיע הצ'ק הזה? לא, יש הקשב, צ'ק. זה ממסדרים. זה עם נשק. את צריכה להחזיק נשק, ואז את מדגלת אותו. מה מקרה הכי מוטי מראש? די, די. יואו, אני מרגישה שבא לי להתלונן על דברים. אז בשלב הבא, אנחנו אמורות לדגם את הופעתנו. וואלה, יש לך הרבה דגים. מכיוון. לא רואים אותך, את צריכה להתכופף. אני עייפה, בוקר לי, נו די. מאיה, אנחנו עכשיו אמורות בשלב הדיגום. אוקיי. שזה אומר, או שאת מדגמת את עצמך, או לבצעת משימה. משימות של צה"ל. איזה משימה? רק תספרי לי, את היית בצה"ל, מה עושים בצה"ל? אני בעיקר ישבתי. אוקיי. אני הולכת להביא את התקנות שבמגרד חילותי נורא. אוי, לא, יש תקנות, אוי ווי ווי. מרים, אם זה לרוץ, אני לא רצה. אני אומרת לך נחשב, אני לא רצה. לתקנות. אני במקרה הכינותי מראש את פרוטוקול צה"ל. בפרוטוקול כתוב שצריך תכשיטים מדוגמים. שלך לא מדוגמים. הגיל הזה לא מדוגם. לדעתי זה חישוק עד כאילו קוטר סנטים, וזה כפר הקוטר הבית שלי בערך. הטבעת שלך מותר כי זה טבעת נישואים. מותר לי לדעתי טבעת אחת. אני אוותר על טבעת אחת. את מוותרת על טבעת, את לא עושה משימה. ושרשרת לך מדוגמת? לא נראה לי. את חייבת לא מתעגלים, וגם שרשרת אחת, אסור לך כמה. ושרשרת אחת מחוברת. אסור. אבל היא מחוברת. תמידי את כולם, אסור. אלא אם את רוצה לעשות משימה. אני לא רוצה שאת אותם, זה לא מתאים לחיילת. תראה, הבן אדם יכול לתקוף ככה, דבר כזה, זה נראה לך יעל הצבא, זה נראה לזה. תראי, בוא תראה, בוא תראה. אוקיי, אז הגילים הורד. כן. מוכנה לתקנה השנייה? כן. תקנה השנייה היא לאט. צריך ציפורניים באורך תקני. אוי לא, אין לי ציפורניים, אין לי ידיים בכלל. אז הציפורניים שלי, הן מצחיקות. אז זה בצורת גרעינים, גרעיני חמנייה. זה נורא יפה. נורא? כן, אבל את לא יכולה להיות חיילת עם זה. למה? כי זה לא מדוגם. עכשיו תחליטי, או שאנחנו עושות לך מעל זה רק רגיל. שום סיכוי. או, את מקבלת קנס. מה זה קנס? אוי. כסף אין לי בעיה לשלם כסף. תביא כסף. כמה? תביא כמה שיש. לא! 10 שכיבות צמיחה. אני לא יודעת לעשות שכיבות צמיחה. 10 שכיבות צמיחה. אבל אני לא יודעת לעשות עכשיו! אני שונאת אותך. אין לי איך להתכופף עם המכנסיים האלה. תראי, תראי.
אוקיי, הבאתי לך את הארנק, כיצר רוצים כרגע. איזה שוחד, מה אתה עושה? לא, רגע! את אמרת לי 20 שקל לשם אחר. לא, המתנה לך רק מסבתא שלי. אל תספרי להורים שלי, תמיד מביאה לי בסתר כסף. סבתא שלך מחפשת בכבה? אולי, קיבלתי. לא, לא, אמרנו 20 שקל, סגרנו 20 שקל, 20 שקל זה מה שתקבלי, בבקשה. שוחד. אני לא מאמינה שעשית לי את זה מרים, בגללך קראתי את המכנסיים שלי. מה זה, בגללך? את לא עושה שכיבות צמיחה. אני עשיתי שכיבות צמיחה ובגללך נקרא. אני אקנה לך מדים חדשים. אני לא צריכה מדים חדשים, אני לא מתכננת להיות שום חיילת. טוב, אני מוותרת לך על השוחד. תפתח לי החגורה בו. היי, תודה. רגע, גם ענק שלך לא תקני. זה לא פאני פאני. תקני, וברור. One eternity later. תביאי בדקים התקנות שלך. התקנה הבאה מדברת על איפור. אני לא מופרת. אסור איפור. אבל האודם שלך, מאמי. לא עובד. לא עובד. אסור אודם ועוד. כזה, מה פתאום. אסור איפור קיצוני, כאילו. איפור מאוד ברור. טוב, אני לא אוהב לעשות שקיבו עצמך. תורידי את האודם שלך. אני אוריד את האודם שלי. סבבה? מה עוד אסור? זה הר שלך, מאמה. אה, איפה? אין נסף שאני אעשה קוקו. חייב. אני לא אעשה קוקו. יש בנות שלא יכולות לעשות קוקו. לא משנה איך לעשות את הקוקו אלא לשוונצים. סבבה שיהיה לך שוונצים על בנות הצבא. דבר חייבת. שוונצים? חייבת קוקו. פליז תגידו לי בתגובות אם יש כאן עוד בנות שלא משנה איזה קוקו הן עוזות אם יש להם שוונצים. מחפת לי מזר שוונצים, את חיילת או צריכה לשים שיער עשור. ואם אני רוצה שיהיה עם שיער פזור? את לא יכולה, אז צריכה לעשות שכיבת תמיכה. אפשר לפיפות בטן? לא. כן. לא. את אמרת לי שאני צריכה לעשות שכיבת תמיכה, אתה רוצה שכיבת תמיכה בעצמך. ואם הייתי בא לעשות שכיבת בטן? אז הייתי עושה בכיף. עכשיו תראי איך עושים את זה בלי להתבחן, מאיה. 2 seconds later. אחד. קשה. עוד. לא, אבל את נופלת, אסור לך ליפול על המצפה. מחדש, אחד. יפה, יפה. לחזור. זה קשה, זה כואב לי מאוד. אוי, ליבי ליבי, יאללה. אז תאספי את השר. 3. 4. לא לרמות. יואו, כואב לי מאוד. יאללה, בכיינית. אמרת, בואי נראה לך לעשות, איך עושים את זה בלי להתבכיין. זוכרת שאמרת את זה? לא. די, נו, אני אתן לך שוחד. לא, אז תעשי, לא רוצה את השוחד שלך, אני לא רוצה את השוחד שלך. תעשי כאלה. 10 כפיפות בטן, יאללה, תני. 1, 2, 3, 5. לא, יש לך עוד 2, די להתבכיין. 2, 1, 2, יפה מאוד. כל הכבוד, חיילת, פגנה. יאללה, קומי, הקשב, יפה מאוד. מרוצה? כל זה בשביל שיער פזור? היה שווה את זה? איזה בכיינית. עכשיו אני רעבה. רעבה? מה נאכל? די, נו, אני לא אוכלת מנת קרב. היה, כן. שלום. שלום. את מדוגמת להפלא, אני חייבת להגיד עם כל התיק וכל הכפכפי הדידס שלך. תיק מותר, אבל כפכפי הדידס ממש אסור. מותר כל תיק. יש גם עם בית בחוץ. אבל יש, מה זה בחוץ? בית רק בתוך הבסיס. יתנו לנו קנס? יש מצב. אני חושבת שמה שאנחנו רוצות זה נחקרה התחזות לחייל, אז אולי שווה שתכתבי, המציגות אינן חיילות. אינן חיילות. המציגות גם לא רוצות להיות חיילות, אנחנו בנות 27 ו-25. 26! 6, בסדר. טוב, מה היה? את אמרת שאת רעבה. לא, את אמרת שאת רעבה. זה גם נכון. אני דאגתי לך לפיקניק מפנה. פיקניק נחמד? כן? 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 לא עושה לי שטוז? עושה לך שטוז. אז אני לא רוצה לפיקניק. אני עושה אנבוקסינג, כמו של מרים של פעם. את התיישבת ממש בקלות, את שקרנית? את פתחת את ה... וגם תראי איך זה לוחץ. עוגיות קשרות לפסח, כמו של הצבא. וכי פסח. וכי פסח. קוביות סלק, חומוסים. מאיה, מה זה, מנות קרב? כן. די, נו. אנחנו בצהל, מאיה. קפיות, יש בצהל? לא כאלה יפות. אה... אני לא רוצה לאכול את זה. מאיה, אין עוד אוכל. זהו, זהו, שתלכי לישון רעבה. אני אלכי לישון רעבה. אני אכלתי תירס. את שופכת עליי תירס, אני הורגת אותך. לא, מרים, די, לא! סליחה, לא התכוונתי. איך אני לא רוצה... לא תעשי את זה גם. מה לא תעשי בשביל צפיות ביוטיוב? לא נכון. איך את יורדת נמוך? את איזה זונית. כן, תחו לה בין הוא חוזר. אני לא יודעת. איך אני רטובה במי סירה. למה אני יכולת עם שתי כפיות, by the way? שתי כפיות לשני עמים. בדיחה מצחיקה. אבל שלא הבאת לנו בוטנים גם. אין תקציב. אולי כשתגיעי ל-300,000 מנויים, יהיה לך תקציב לבוטנים. ואולי אני אפסיק לשפוך על עצמי תירס. לא, דווקא כשיהיה לך 300, נראה לי תשפכי על עצמך עוד יותר תירס. תקשיבו לי טוב. אנחנו מגיעים ל-300,000 מנויים. זאת אומרת, אנחנו, כאילו אני ואת, ביחד, רק את. אני אומרת שאני בהם. אבל כשאנחנו נגיע ל-300,000 מנויים, לא אני, מאיה ואני, נעשה אמבטיה תירס. לא! פה בערוץ שלי. לא, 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 לא. למה אני חלק מהדבר
הזה. לי אין 300,000 מנויים. אני לא לוקחת חלק באירוע הזה. חברים, זה הזמן של כולכם לעצור הכל. למאיה יש גם אינסטגרם פה. תראה פה? כן, הנה אינסטגרם שלי. כן, אינסטגרם שלי. מה? בוא אינסטגרם שלי. למאיה יש גם טיקטוק פה. פה הטיקטוק שלי. פה הטיקטוק שלה. ואתם רוצים ללכת לעקוב אחריה כי קורעת מצחוק. אני קורעת מצחוק, אבל שנייה. גם אם הם ילכו לעקוב אחריי באינסטגרם, אני לא שם בת יתירה. אני לא שם בת יתירה. רטוב לי בברך. כואבת לי הרבה. אוקיי. טוב, מרים, אני יכולה ללמד אותך איך עושים מחשב. כל הזמן מה שעושים בטירונות, עומדים בחטא ואז בשלשות. ואז בחטא ואז בשלשות. ואז רצים, ואז עומדים עוד פעם בשלשות. ואז מתרגלים ומחליפים בגדים. ואז שומרים, כל מיני כאלה. אבל כל הזמן חוזרים לחטא. אוקיי, בואי נעשה חטא. בואי נעמוד בחטא. רגע. אולי אני פה. לא יודעת, אנחנו שתיים, אנחנו עושים חטא בשני אנשים. אני לא יודעת, אנחנו עושים חטא בכלל. טוב, בואי נעשה כאילו אנחנו בחטא. את צריכה לעמוד עם פיסוק ברוחב האגן, ידיים מאחורי הגב, תמונת יהלום. עכשיו, מי ש... איי, אני מאוד ממוקדת במשימה שלנו. מי שבצד ימין קיצון צריך לצרוק. הא! לא, לא סתם לצעוק. זאת אומרת, לקבלת המפקדת, מחלקה שלוש, שנייה. לקבלת המפקדת. לקבלת המפקדת. מחלקה שלוש. מחלקה שלוש. אם אתה חלק שם. אנחנו מחלקה שלוש. אני החלטתי שאנחנו מחלקה שלוש. אם אנחנו מחלקה שתיים. כי אני הייתי מחלקה שלוש. אפשר להיות מחלקה שתיים? אפשר להיות מחלקה שלוש. לקבלת המפקדת, מחלקה שלוש. אם אתה חלק שם. שתיים, שלוש, הקשב. ככה מחכים שיתשחררו אותך. לקבלת המפקדת, מחלקה שלוש, אם אתה חלק שם, הקשב, לא, שתיים, שלוש, הקשב. שתיים, שלוש, הקשב. אלו, את יכולה להצדיע דף. אבל את לא עשית טוב. באמת. לקבלת המפקדת, מחלקה שלוש, אם אתה חלק שם, שתיים, שלוש, הקשב. צריכה לחכות שיתשחרר אותך. היא לא טובה. היא כן טובה, אנחנו חכות לה. אמרת לה לקבלת המפקדת, היא טובה עוד רגע. כן. לא נראה לי שיש מפקדת. את יכולה להיות את המפקדת? חשבתי שלא תבקשי אף פעם, בטח שאני יכולה. מחלקה שלוש הקשבה אליי משוחררת. מה? מחלקה שלוש, 20 שניות רצתם לעץ ההוא וחזרתם, 20 שניות זוז! אני לא רוצה! זוז! מה? 20 שניות זוז! 20 שניות זוז! איזה? לעץ הרחוק. זוז! רוצי, אין לך, 10, 9, צריכה לחזור, 8, יפה, 7, חזרה, 6, לרוץ, להרים רגליים. את מנהלי ספורט גם כפרה, לא חסר. ולעמוד מתוח, תעמדי מתוח יעלום מאחורי הגב יפה מאוד. תעמדי בשלשות. איך אני עובדת בשלשות? תעמדי בשלשות. אין לי עוד אנשים. אין מה לעשות, נכשלת במשימה. טוב, אז את צריכה לרוץ שוב לעץ, מחלקה 3 שווה אליי. מהר יותר. אני כל כך אוהבת להיות מפקדת, חזרה, מהר. עד לפה. נמתח? לא נמתח. יפה מאוד, אתם יכולים לקחת שלוק מים מהמימיות שלכם? אין לי מימייה! אין לך מימייה? הפקרת מימייה? לא! צריכה ללכת עוד פעם, 20 שניות לעצור, 20 שניות זוף! מהר! 10, 9, 8, 9, חזרה, מחלקה 3, מהר! את צריכה לעלות למשפט על המימייה הזאת. תוחרת. טוב לי הראש. כואב לך הראש? צריכה ללכת ל... חופל. אז צריכה להירשם לחופל ולהמתין. עד מתי? עד מתי? אהבתי! עד מתי? מתי התגייסת? אה, לא התגייסת. איזה צעירה. את יודעת מה זה שצ... זה שקט צעירה. את צעירה. צעירה כי לא התגייסת. אני התגייסתי באוגוסט 2014. אני התגייסתי לשירות לאומי באוגוסט 2012. אבל את לא התגייסת! אבל את לא התגייסת! באיזה דרגת? אני שירתתי את המדינה. אני בדרגת סמל! סמל! את בדרגת טוראי! ואני גם הייתי בקבע. עכשיו אני המפקדת. לא, לא רוצה שתהיה המפקדת שלי. כשהמפקדת אפשר ללכת לשירותים? לא. כשהמפקדת אפשר להסתדר? לא. כשהמפקדת אפשר ללכת הביתה? לא. כשהמפקדת, יש לי שאלה. 10 שניות ליטפת חתול וחזרת. 10! מה זה, זה סקאפ לי? 9! אסור ללטף חיות בצהל. אני מתעמרת בה. כשהמפקדת אסור ללטף חיות בצהל. באמת? כן. שיט. איפה את הולכת? לאיפה את הולכת? הפקרת את התיק שלך על הרצפה. אני לא הפקרתי. את עולה למשפט. אני לא הפקרתי, כי זה לא תיק של צה"ל, מה אכפת לך שהפקרתי? אכפת לי, כי יש בו מסמכים... אבל שאת מה כן עשיתי שזה השחטת רכוש צה"ל? עשיתי קעקוע? קעקועים עשו בצבא. השחטת מה? רכוש צה"ל, שהוא אני. אז עכשיו תלכי, תעמדי עם הפרצוף לארון חשמל. עכשיו מפקדת, זה השפלה וביזוי, ואני לא מוכנה לזה. משוחררת! צריכים ללמד אותך איך לסדר סרחים? כן. בגדול בטירונות את צריכה לסדר את המיטה שלך. עכשיו אני לא אוריד לך את כל המצעים, אבל כל היית צריכה להוריד את כל המצעים, כל הדברים מהמיטה. הכל יהיה נקי נקי נקי, וזה התיק שלך נגיד המיני. אהלן. חשבתי דרך לגלות לי עולם! לא גילת לי כלום. אבל את כל זה את צריכה לעשות, שיש לך 10 דקות לנקות את כל החדר שלך, ולהצניע הכל, ולסדר הכל, ולשטוף את הרצפה. מכירה את הבדיקה הזאת של האבק? בסדר? אז אני הולכת לבדוק לך עכשיו. מה עשית? שימו לב, מה יצא לך ממעל ה... בסדר, אני לא מנקה מעל הדלת! אבל בצבא צריך לנקות מעל הדלת. חוץ מזה היה פסח, עכשיו היית צריכה לנקות. בוא נבדוק פה. לא סיימת את המסדר, צריכה לנקות מחדש את כל החדר, ואז אני אחזור ואני אבדוק אותך שוב. בהצלחה! אקשב, צ'ק! חשבתי שעברנו את כל היום הזה כדי שתלמדי ותשכילי ותדעי מה צריך לעשות. בסדר, מה, אני הייתי חיילת ליום אחד, אני חושבת שעשיתי עבודה מעולה. אני חושבת שפספסת. איך לעמוד בחטא. אני חושבת שיש לך עוד הרבה מה ללמוד ויש לך עוד דרך ארוכה ושפספסת. בסדר. חברים, אין אתם...
שאתם מצפים בסרטון הזה, אל תשכחו ללחוץ על הלייק, כי אנחנו רוצות להגיע ל-20,000 לייקים. מה זה מקמצנים עלינו בזמן? מה, נגיע ל-20,000 לייקים? מתקמצנים עלינו, חבל לך הזמן. על הלייקים? על הלייקים. למה, אבל זה חינם. לא יודעת, תשאלי אותם, מה הייתי? למה אתם מתקמצנים? זה ממש לא מנומס. זה לא מנומס. וטענו גם כשהיא שואלת שאלה. נכון, טענו. ותכתבו לי למטה בתגובות. אחתם, צ'ק. אני אוהבת אתכם בכמות הסטריות, מה יכולה לכם? אלא אם תכריחו אותי לעשות אמבטיה תירס, ואז אני לא אוהבת אתכם יותר. ואנחנו נפגש כאן בסרטון הבא. ביי! אומייגאד, יואו, איזה סיוט. ביי, אבל לא. מה, לא אכפת לי. די, נו, די, אני שונאת מדהים. ביי!